היי, אני נטע, אני דיאטנית קלינית ומאמנת אישית, גם כושר וגם מאמנת לאורח חיים בריא וירידה במשקל. יכול להיות שאתם מכירים אותי מהאינטרנט, ואם לא, אז נעים מאוד. היום יום חורף הראשון שממש יום חורף בישראל, והחלטתי להציג לכם או לבשל איתכם מרק ירקות. למה מרק ירקות? כי הוא גם מחמם, באמצע החורף זה חשוב, ובנוסף לזה שהוא מחמם הוא גם דל פחמימות ודל קלוריות, וטעים. אז בעצם בואו נראה מה הולך להיות במרק, אני אציג לכם את הרכיבים, והמתכון הוא ממש כאן למטה מתחת לסרטון, אז תיכנסו ותראו את הכמויות המדויקות. יש לנו בצל ושום, שהם מלאים ברכיבים נוגדי דלקת וסוג של אנטיביוטיקה טבעית. יש לנו שורש סלרי בשביל הטעם, גזר מלא בבטא קרוטן, שזה ויטמין A, קישו ירוק, עגבנייה גם מלאה בליקופן ונוגדי חמצון, שועית ירוקה קפואה, אל תספרו לאמא שלי, אבל זה מה שהיה לנו, כרובית, עלי סלרי, כאן יש לנו פטרוזיליה וכוסברה, אני לא בטוחה מה זה מה, ורסק עגבניות. אז בואו נתחיל. אנחנו מחממים את הגז, ודבר הראשון שנעשה זה, אני לא אוהבת הרבה שמן, אז אנחנו נשתמש בספרי שמן, שבעצם כל ריסוס הוא פחות או יותר רבע כפית. וניתן לזה להתחמם לכמה שניות. ברגע שהסיר כבר התחמם, אני מוסיפה פנימה את הבצל, שהוא חם לפי איך שאתם שומעים, ונותנת ערבוב קל. מה שאני רוצה לעשות זה להדות את הבצל, כלומר שהוא קצת יקבל טיגום, ומשם אני ממשיכה. אוקיי, אז אתם רואים שהבצל קיבל ממש צבע של טיגון עדין. אני מוסיפה פנימה את השום. זה פחות או יותר חצי ראש שום, אבל שוב, המתכון למטה בקומנס. אני מוסיפה פנימה את הראש סלרי. נותנת עוד ערבוב. נותנת לזה ממש להשכים קלות. מוסיפים פנימה אל הירקות שורש, שזה הבצל, שום וראש הסלרי, את הגזר, עוד ירק שורש. בעצם אנחנו מכניסים קודם את הירקות הקשים יותר, כדי שיקבלו בישול טוב. זה הזמן להכניס פנימה את התבלינים. הכנתי כאן מיקס של תבלינים, במתכון אתם תראו בדיוק את הכמויות, על מנת לפתוח את התבלינים ולהשאיר את המרק בטעם יותר עמוק. לפה אנחנו מוסיפים את הכרובית והסלרי, ועלי הסלרי, וואי הריח, חבל שאתם לא יכולים להריח, את הקישואים, ונותנים עוד ערבוב. מצוין, זה הזמן להוסיף את יתר הירקות. אז היה לנו את השועית והעגבנייה, ו... את כל העלים. יש כאלה שלא כל כך אוהבים עלים, אז אפשר לקשור אותם ביחד, אני פשוט אוהבת שהם במרק. נראה קצת בלגן, אבל זה מאבד את הנפח שלו תוך כדי בישול. ואת רסק העגבניות. הרתחתי בזמן הזה מים בקומקום, ואני מוסיפה ליטר מים לסיר. וכאן בעצם נגמרת העבודה שלי, כי עכשיו כל מה שאני צריכה לעשות זה לתת למרק להתבשל. אוקיי, אז נתתי עוד ערבוב, זה הזמן להביא את המרק או את המים לרתיחה נוספת, כי ברגע שהם מגיעים לסיר עם הירקות הקרים ומתקררים, לכסות את הסיר. ברגע שהסיר רותח אנחנו מנמיכים את האש לאש בינונית ומבשלים לעוד בין חצי שעה ל-45 דקות. אוקיי, אז אחרי, אצלי עברה חצי שעה, תראו איך הקיריים שלכם עובדות. מה שעושים זה לוקחים מזלג, תוקעים בגזר, שזה הירק הכי קשה. ברגע שהמזלג ננעץ בקלות, רואים? אז זה אומר שהמרק מוכן. אז מה שנעשה עכשיו זה נקבע את האש, נמזוג, ולבריאות. בואו נראה איך זה נראה. אתם יכולים עם הירקות או הירוקים או לא, אני פשוט מאוד אוהב אותם. Perfect, everyone.